אבא היקר שלי, הרבה ימים אנחנו יודעים שהרגע הזה יגיע, והתאמצנו כולנו שתהיה לך פרידה נעימה מן העולם הזה, בלי רופאים, בלי מכשירים, במיטה שלך. בימים האחרונים היה קשה לעזור לך, ואני מבקשת את סליחתך על שהכאבתי לך, שניסיתי להיטיב את הכרית והסליחה. אבא היקר שלי, כבר המון שנים שאני חושבת שאתה גיבור. קם כמו עוף החול, עם ניתוחים ומחלות, וממשיך ליהנות עם האנשים שאתה אוהב. תמיד כשהרופאים היו שואלים אותך מאיזה מחלות אתה סובל, אמרת שחוץ מכלבת יש לך הכל. אבל מה שבעיקר היה בך זה אהבת החיים, ואופטימיות והומור, וסקרנות גדולה לכל נושא, ושובבות שלא דעכה עם השנים. היית לוקח את הנכדים לימים שלמים, ולא הייתה אטרקציה אחת באזור שלא תקרתם בה. היית אוסף אותם מבית הספר, וכשהייתי שואלת אותך בטלפון מי איתך, שמעתי מקהלת ילדים צועקים סבא, סבא, חלקם נכדים וחלקם בכלל לא. אבל את כולם לקחת להמבורגר. וכשהוזמנת להעביר שיעורים בכיתות של הנכדים, לא העברת שיעור מלומד על תכנות מחשבים, שבזה עסקת כל חייך, ולא בהיסטוריה, פיזיקה או מתמטיקה, שכל כך אהבת, ואפילו לא על פוליטיקה ופילוסופיה, שתמיד העסיקו אותך. אתה עשית ניסויים בזריקת קרמבו, בכל צהלת הילדים. כי כולם אהבו אותך. תמיד היית מפתיע ואחר ועצמאי במחשבות שלך. אבא, לא היית איש של מילים על רגשות, אבל אהבת אותנו מאוד, ותמיד יכולתי לסמוך עליך, שתבוא לאסוף אותי מכל מקום ובכל זמן. שתהיה האבא שמגיע למחנה סיירים של בני עקיבא ליד צפת ביום שישי, להביא יהודיות, ותציע לי בשקט לחזור כבר הביתה, בלי שאף אחד ידע. ואחר כך אתה תגיע מתל אביב לכל דירה שאני אגור בה, כדי לקדוח מסמר בקיר, או להמציא בשבילי איזה פתרון חדש לאיזה תקלה בבית. ובתחילת המלחמה תבוא בכל יום שלישי, אפילו שהיית בין ניתוחים וכאוב, ותשמור לי על הילדים, שאני בעבודה ואריאל במילואים. וכל מה שביקשתי, עשית. אפילו שביקשתי ממך הבוקר, שתחכה עוד קצת ואל תלך, עד שכל האחים הספיקו להגיע, להיפרד. וחיכית. אבא, השנים האחרונות לא היו קלות עבורך, וחווית הרבה אובדן של סבא וסבתא, ועודד ומיכה, שאהבת מאוד. ואתה פוגש אותם עכשיו, ותשבו שם יחד, ותארגנו עניינים כמו שתמיד ידעתם, ותחלקו תפקידים. מי ידאג לאמא, ומי לילדים, ומי לנכדים, ומי לעם ישראל. אנחנו צריכים הרבה השתדלות שם למעלה הבא. אתה, שתמיד ידעת לדאוג לזכויות, בבקשה תוסיף לנו שם זכויות, ותגיד לקדוש ברוך הוא שהשנה האחרונה קשה לנו מדי, ואנחנו צריכים רחמים. אני מאוד אוהבת אותך, ואני יודעת שאתה אהבת אותי מאוד.